כמה לשמחה, כולנו יחד, כולנו יחד. היי, אנשוף, אולי תרכיב אותי על הגב שלך ונעשה יחד סיבוב בשמיים? היי, אנשוף! אני מדברת אליך! סנורקה! בוקר טוב, סנורקה, לאן את ממהרת? בוקר טוב, אני רצה אל מומין. טוב, זה לא חדש, אין שום טעם לרוץ אחריה. מצד שני, יש לי הרגשה שמשהו קרה. היי! ומינימה, מה קורה פה? סנורק עומד לצאת לטיסת ניסיון בספינה שלו. עכשיו? כן, עוד מעט, אבל אין צורך לרוץ, גם אם נלך לאט נגיע לשם בזמן. אז למה הם רצו? הם צריכים לעזור לסנורק להוריד את האוהל שבתוכו נמצאת הספינה, ואחר כך צריך למלא את הבלון בגז, ורק אז תמריא הספינה. משכו! ואכן, סנורק גמר סוף סוף לבנות את הספינה המעופפת שלו. נכון שכרגע היא נראית כמו סל ענק מלא כביסה, אבל זה רק מפני שעוד לא מילאו את הבלון בגז. החביות שאתם רואים כאן מכילות גז הליום שבו נמלא את הבלון. הגז הזה קל יותר מהאוויר, ולכן הבלון יתרומם ואיתו הספינה. ובעזרת המדחף הזה אפשר לכוון את הספינה באופן שלא נהיה חייבים לטוס דווקא בכיוון הרוח. סנורקה, תתחילי למלא. בסדר. טוב שהגעתם! הכל כמעט מוכן! זה נראה מרשים מאוד, נכון, מומין אמא? כמו שכולכם יודעים, עבדתי במשך זמן רב מאוד כדי להגיע אל היום הזה. ועכשיו סוף סוף אוכל להראות לכם על מה עבדתי. בשעה תודה רבה. תודה לכולכם. שמעתם? מה זה? היי, תראו את זה! מה זה? מוזר. עוד ספינה מעופפת. ספינה זה בסך הכל סל מעופף. לא יאמן, מישהו הצליח כנראה להעתיק את ההמצאה שלך, סנורק. אבל איך? לא, זה לא ייתכן. שלום לכם, חשבתי שהגיע הזמן לבוא לביקור. אתם זוכרים אותי, נכון? זה מרלין! הוא ביקר כאן בחורף לפני שנתיים, מאי, את זוכרת? כן, הוא בא לגלוש. נכון, והוא חיסל את כל הריבה שלנו. בילינו כל כך יפה בחורף. ידעתי שתשמחו עם אבקר, ולכן לא טרחתי להודיע. אני מקווה שיש ריבה. אבוא עליכם ברגע שאנחת. הייתי כל כך בטוח שאהיה הראשון, ועכשיו... זהו. זה כבר יותר מדי. שטויות, סנורק, תתעודד. אבל המכות נוחתות עליי זו אחר זו. לא קרה כלום. הספינה של מרלין היא לא ספינה, היא סתם סל מטופש. אני לא רואה הבדל גדול בין שתי הספינות. שתוק סניף, לא שאלתי אותך. בעצם יש הבדל אחד, הספינה של מרלין כבר טסה. אני הולך לראות את הספינה השנייה. אלך להגיד שלום למרלין. גם אני הולך, יחזור עוד מעט, טוב? נבדוק את הספינה המעופפת של מרלין ונחזור לכאן. בסדר. מין. שלום מרלין. שלום. מאי, כמעט לא גדל. כן גדלתי. באנו לראות את הסל המעופף שלך. באיזו מהירות הוא טס? לא יודע. הוא ינצח בתחרות? תחרות? נגד מי? נגד סנורק כמובן, בספינה המעופפת שלו יש מנוע. אני חושב שהוא ינצח.
כן, באיזו מהירות הספינה שלו טסה? אנחנו לא יודעים מפני שהוא עוד לא ניסה אותה. הגז דלף החוצה. שלום! מומין! שלום מרלין, חשבתי שאתה בא רק בחורף. אולי במקום גלישה על השלג אתה מעופף באוויר עכשיו. להפך, עם זה יותר קל להגיע אל השלג. לא אתפלא אם הספינה שלי יכולה לטוס מהר יותר מהסל שלו. אני בטוחה בזה. ואני גם יכול לנווט. זהו, הוא חייב לטוס עם הרוח, ואתה יכול לטוס לכל כיוון. נכון? אני אראה לו! זה מה שאני אומרת כל הזמן. כן, אבל אני לא מבין למה האיש הזה היה חייב להופיע כאן עם הסל המעופף שלו בדיוק כשעמדתי לטוס בפעם הראשונה. נפלא, נפלא. כדאי לבוא לבקר כאן כדי לאכול מהריבה שלכם. יש עוד כמה צנצנות אם אתה רוצה. לא, הפעם אני אפילו שבע. תודה רבה, מומין אמא. טוב לשמוע את זה. אולי תרצה לקחת איתך כמה צנצנות? כן, בהחלט, אשמח מאוד. האמת היא שקיוויתי שתציעי לי את זה, מומין אמא. הריבה של מומין אמא היא הטובה ביותר. קרה משהו? אני כמעט בטוח שראיתי מישהו חולף בתעופה מחוץ לחלון. סנורק וסנורקה כנראה גמרו לתקן את הספינה המעופפת. מה, כבר? לא, זו המכשפה. מכשפה? כן. אנחנו יודעים שזו היא כי רק היא נוקשת בדלת במטאטה שלה. סבתא, אולי תקישי באצבע כמו כולם? אני לא כמו כולם, אני מכשפה. שלום גברתי, איזו הפתעה נעימה. אל תגזים. ראיתי מתקן מוזר מעופף בסביבה ואני בטוחה שהוא נחת כאן לידכם. את צודקת, והטייס נמצא בביתנו. שלום, אז את מכשפה אמיתית. בוודאי, ואני טסה אך ורק על מטאטה מכשפות אמיתי. אם את מצפה שאתפעל מזה, את טועה. המטאטה שלך הוא כלי רכב מיושן שזמנו עבר. אני מאמין בקדמה ובכלי רכב שאותם אפשר לבנות. סנורק עובד כבר שנים על ספינה מעופפת שעדיין לא טסה. ייתכן, אבל הספינה שלי כבר טסה ועוד איך! אני בטוח שהיא טסה הרבה יותר מהר מהצעצוע הרעוע שלך. אתה רוצה להתערב על זה? בשמחה רבה, גברתי. המטאטה שלך גם איטי וגם לא נוח. הרבה יותר נעים לנסוע בתוך הסל הרחב והנוח שלי. אולי הוא רחב ונוח, אבל מהיר הוא לא. הוא מהיר מאוד. אתה מוכן להתחרות נגדי? להתחרות? כן, אני אטוס על גבי המטאטה שלי ואתה בתוך הסל שלך ונראה מי ינצח. בסדר, אני מקבל את האתגר. איך בדיוק תתנהל התחרות? נטוס למקום רחוק, נכתוב שם משהו ונחזור איתו לכאן. בסדר, לאן צריך לטוס? מומינבה, יש לך הצעות כלשהן? אני לא יודע. סנופקין, לאן הם יכולים לטוס? אולי על הקצה הדרומי של הר הבדידות. רעיון טוב, תודה. מר המיולין, אתה מכיר פרח שפורח אך ורק בקצה הדרומי של הרי הבדידות? בוא נראה. יש שם פרח לבן דומה לכוכב שאינו צומח בשום מקום אחר. הראשון שחוזר עם הפרח הוא המנצח. בסדר, אני מסכימה, ואני כבר יודעת מי תנצח בתחרות. את מתכוונת מי ינצח? מומין, תחזיק חזק בחבל. אני מתיר את הקשר. בסדר, אני מחזיק. עכשיו החבל הזה, תחזיקו בו חזק בבקשה. סבתא, את בטוחה שתוכלי לנצח? אני טסתי על המטאטה שלי הרבה לפני שהשחצן הזה נולד. זה מה שמדאיג אותי. את כבר לא כל כך צעירה וגם המטאטה שלך ישן, ומרלין טס בכלי רכב מודרני. עוד מעט נראה מה הרכב המודרני שלו שווה. בסדר, אני מוכן. מתי אפשר להתחיל? מתי שתרצה, אדוני. אל תצטערי יותר מדי על ההפסד. תזכרי שההשתתפות בתחרות חשובה יותר מהניצחון. תפסיק לבזבז את זמני היקר ותמריא כבר. בסדר, אני מוכן לצאת לדרך. שחררו את החבלים. מהר, מאי, רדי! את מעכבת את התחרות! תרדי משם! מאי, רדי מיד! אפשר ללכת ברגל יותר מהר מזה. אל תזלזלי בו יותר מדי. קשה לזלזל בו יותר מדי.
תסתכלו, קשה לקרוא לזה תחרות. אי אפשר לדעת. תראו, הכדור של מרלין מתחיל לצבור תאוצה. הוא טס קצת יותר מהר עכשיו, אבל לא בהרבה. כן, אין לו שום סיכוי, המכשפה תנצח אותו בקלות. את הספינה של סנורק היא לא תנצח בקלות כי יש בה מנוע. מעניין אם הוא כבר תיקן אותה. חבל שלא חיכינו עד שסנורק יתקן את הספינה שלו. יכולנו לקיים תחרות בין שלושתם. נעשה עוד תחרות. אני בטוח שהחורים כבר תוקנו. סנורק משתמש בדבק הפלא שהוא המציא. חכה, גם אני באה. אני יכולה לבוא איתכם, מומין? כן, בטח. אבל את לא רוצה לחכות כאן כדי לראות מי ינצח בתחרות? אין טעם לחכות. אני חושבת שכבר ברור מי ינצח, לא? כן, סבתא שלך תנצח בקלות. טוב, אז בואו. אני מוכרח לציין שכבר ראינו תחרויות הרבה יותר מרגשות מזו. נכון, מומין אמא? אני דווקא אוהבת תחרויות שקטות, יקירי. זו הזדמנות טובה לנמנם קצת. את צודקת. העצב כל כך רך. איזה שעמום. התלינו את כל החורים, נכון? אני מקווה. אז בסופו של דבר אתה כן תמריא היום. כן. אבל אני לא מצליח להירגע מהעובדה שמישהו אחר הקדים אותי. אבל איך אתה משווה בכלל? הוא טס בתוך סל עלוב, בלי מנוע ומדחף. יופי! אני רואה שתיקנתם את זה. מומין! סנורקה! שלום, הגעתם בדיוק בזמן. אני מתכוון להמריא עכשיו. אנחנו יכולים לעזור במשהו? לא, אין צורך. את מוכנה להתחיל, סנורקה? רגע, סנורק, אתה מוכן לחכות קצת? הוריי עדיין מחכים לסיום התחרות בין מרלין לסבתא של אליסיה. הם יצטערו מאוד אם הם יפסידו את טיסת המבחן הראשונה שלך, אז אתה מוכן לחכות להם? טוב, אבל מתי התחרות תיגמר? הנה, תראו, סבתא שלי חוזרת מההרים. זה מדהים, היא יצאה וחזרה במהירות אדירה. כל הכבוד לך, סבתא! כן, אין ספק, זה הפרח הנכון. גברתי, את ניצחת. אשתול את זה בגינתי אם אין לך התנגדות. אני מניח שמרלין עדיין בדרכו אל ההרים? כן, אם כי אולי הוא נסחף לכיוון אחר לגמרי, לא ראיתי אותו בדרך חזרה. אני לא מבין למה הוא היה בטוח שינצח. אני במקומו לא הייתי מתרברב כל כך. איפה אליסיה? היא לא כאן? היא הלכה לראות את הספינה של סנורק. הנה היא חוזרת לכאן. וגם סנורק וכל האחרים. סנורק, גמרת לתקן את הספינה? כן. זאת אומרת שהוא בכל זאת יצא היום לטיסת מבחן. גברת מכשפה, אם סנורק יוצא עכשיו לטיסה, את יכולה להתחרות נגדו? אני מוכנה בהחלט להתחרות בו אם הוא ירצה. הרי התחרות נגד מרלין לא העיפה אותי כלל. המכשפה כבר חזרה אל העמק? היא טסה מהר כל כך. כבר אין טעם לחפש את הפרח, וחוץ מזה אין לי מושג איך לחזור נגד כיוון הרוח. וכמובן, מומין אמא כבר ציידה אותי בריבה הנפלאה. זה יספיק אפילו לכמה שבועות. אז למה לא אמשיך בדרך? היום הזה הוא יום שיישאר בזיכרון, נכון יקירתי? אתה חושב כך? תארי לעצמך ביקור של מרלין שחיסל את רוב מלאי הריבה שלנו, ותחרות טיסה, ועכשיו גם טיסת המבחן של סנורק. נקווה שהוא יצליח. כולנו מתפללים להצלחתך, סנורק. תודה רבה. אני מקווה שלא תתאכזבו. אני חייב להודות שאני מלא חששות פתאום. בסדר, סנורקה, סגרי את הברז. טוב, הספינה הזאת מרשימה יותר מהסל.
השאלה היא כמובן אם היא תצליח בכלל להתרומם מהקרקע. מה, את חושבת שאולי היא לא תתרומם? אם את שואלת אותי, אם הספינה הכבדה הזאת תתרומם, זה יהיה נס. בסדר, נא לפנות את השטח שלפני הספינה. אני צריך להגיע למהירות גבוהה כדי להתרומם מהקרקע. רגע, איפה מאיה קטנה? מה? זה חשוד. מהר סנורק, תבדוק אם היא לא מסתתרת בתוך הספינה. מה? רק זה חסר. מאי, פתחי את הדלת הזאת מיד. את שומעת? אני עסוקה עכשיו. במה את עסוקה? היי, תפסיק להרעיש, אתה מפריע לי, אני מנסה להתרכז. מה היא עושה שם? אוי, לא. אני מקווה שאת לא מנסה להטיס את הספינה בכוחות עצמך. את לא יודעת איך. נכון, אבל אם תשתוק לרגע ותיתן לי להתרכז, אני אדע איך. אוי, לא. בואו מהר. יש לנו בעיה רצינית. מאי נעלה את עצמה בפנים והיא מנסה להמריא. מה? אתה חושב שהיא מסוגלת לעשות את זה? מה פתאום? אין שום סיכוי שהיא תצליח. אבל היא עלולה להרוס את הספינה, וחוץ מזה, אם היא תצליח, אני לא אהיה הראשון שיטוס בספינה שאני עצמי בניתי. מה אתה אומר? זאת אומרת שאני יכולה להטיס את הספינה שלך. תפסיקי את השטויות ותצאי מיד החוצה. מאי, תפתחי את הדלת. טוב, אני אטפל בזה. קדימה. לא, גם אני רוצה לטוס. את תטוסי, אבל לא היום. זו טיסת מבחן והיא עלולה להיות מסוכנת. תעזבי את הכיסא. אז משהו עלול לקרות בטיסה, סנורק? שום דבר רע לא יקרה לספינה הזאת. אם שום דבר רע לא יכול לקרות, למה אתה לא מרשה לי לטוס איתך? אם את תטוסי בספינה כן יקרה משהו. לא נכון! תעזבו אותי! מאי, תפסיקי את זה! מאי, אני מבטיח שאקח אותך בטיסה הבאה שלי. את תטוסי אפילו לפני סנורקה, טוב? כן, אבל מה אם תקרה איזו תקלה והספינה שלך תתרסק? אז לא תהיה עוד טיסה! קח אותי עכשיו! תפסיקי, מאי! איך את יכולה להגיד דבר כזה? הספינה לא תתרסק! בסדר, אני עומד להמריא עכשיו. קדימה, סנורק! בהצלחה, סנורק! תיזהר! אל תדאגי סנורקה, אחיך יודע מה הוא עושה. תראי, הוא נוסע קדימה. הוא לא מצליח להמריא. כן, הוא רק מחליק על גבי העשב. אני הייתי יכולה לעזור לו. סנורק! הוא בסדר? הסל של מרלין אמנם טס לאט, אבל הוא לפחות הצליח להמריא. סנורק המסכן. אל תתייאשי כל כך מהר, סנורקה. הוא חוזר לכיוון הזה. מהר, בואו נזוז! סבתא! לכל השדים והרוחות, כמה מביך ליפול ככה באמצע הריצה, רק שהמכשפות האחרות לא ישמעו על זה. סבתא, תיזהרי! תסתכל, לאן אתה נוסע? סבתא, הוא לא יכול לעצור, בואי! תמריא, בבקשה. תיזהרי, אליסיה! תמריא עכשיו! הוא המריא, הוא הצליח! איתן, כל הכבוד. כל הכבוד. אני טס! חלמתי על הרגע הזה כל כך הרבה זמן. אני עדיין טוענת שזה רכב מגוחך.
הוא הרבה יותר נוח מהמטאטה שלך. המטאטה שימושי יותר. למה? כי במטאטה אפשר גם לטאטא ובספינה לא. סנורק, אל תשכח שאתה חייב לי טיסה! אל תהרוס את הספינה שלנו! בפרק הבא תראו איך למדתי להטיס את הספינה ולמה טסתי דווקא אל הר געש פעיל. להתראות!